שאנחנו גרים ברכה, סילה רגליה, סילה רגלי הרמאטון, ומסלול מספר 4, שיאן העולם לנוער, אלוף אירופה, אותה במרחב הכפול, כרישטוף מילאן, תומר פרנקל, כרגע נראה מהיר ממנו בחצי המרחב, ממש צמודים. שיא ישראלי של תומר, 52.25. שימו לב גם בין מסלול 3, לרי הרמאטון, הונגרי נוסף כאן. כרישטוף מילאן, 52.67, 52.67, רי הרמאטון, 53.28, ותומר פרנקל, 53.55.